טוב, אז היום אני רוצה לדבר איתכם על איך לתכנן שגרת יום למקסום אנרגיה וביצוע. אני יודע שדיברנו קצת על איך לתכנן את השבוע האופטימלי, איך לתחקר אותו, אבל היום אני רוצה טיפה לדבר על קצב ואיך אנחנו יכולים לדאוג שהיום שלנו יהיה יום שאנחנו עושים בו ביצוע C, וגם שומרים על האנרגיה שלנו. צריך להבין שאנרגיה זה אחד הדברים שאנחנו כן יכולים לנהל. עם זמן הוא הולך ככה או ככה, בין אם שנעשה דברים טובים, בין אם שנעשה דברים לא טובים, אנרגיה יכולה ממש להשתנות. יכול להיות לנו הרבה אנרגיה ויכול להיות לנו מעט אנרגיה. ונעשו המון מחקרים סביב איך אנחנו יכולים לשמר את האנרגיה שלנו, מעולמות התזונה, למתי נכון להתאמן, ואיך נראית שגרת יום. אני היום רוצה דווקא ללכת לשגרת יום, ותוך כדי אנחנו ניגע גם בכל מיני מחקרים שמדברים על מתי כדאי להתאמן או מה כדאי לאכול. אז בואו נתחיל. אני חילקתי לנו כאן את השעון הזה, שבעצם מתחיל מהלילה, והולך לאט בסיבוב הזה, שימו לב, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ואנחנו בעצם עוברים לצהריים מ-11 ל-12, וזה בעצם הסקאלה הפנימית. תכננתי את זה ככה כדי שנוכל לראות בעצם את כל ה-24 שעות שעומדים לפנינו, ובעצם ככה לתכנן את היום המיטבי והאופטימלי שלנו. לפני שכל אחד צולל לתכנן את היום האופטימלי שלו, הדבר הראשון שחשוב שנדע זה מתי אנחנו רוצים להתעורר. זה בעצם הדבר הכי חשוב. מפה אנחנו כבר נוכל לגזור את כל הדבר הזה אחורה. אז נניח אני רוצה להתעורר ב-6. אז כמו שכמובן רובכם יודעים, אם אני רוצה לקום ב-6, אני צריך 8 שעות שינה. זאת אומרת שאני צריך להיות באזור 9-8 כבר במיטה, ללכת לישון, כדי באמת שתהיה לי שינה מיטבית. שימו לב, אני אתן פה טיפ. אם אתם הולכים להתקלח לפני שאתם הולכים לישון, אתם רוצים לעשות את זה משהו בערך שעתיים לפני הכניסה לשינה, כדי שבעצם תחזרו לטמפרטורת גוף רגילה. אחרת בעצם הדבר הזה יכול להשפיע על איכות השינה שלכם, ולכן מאוד מומלץ להתקלח איפשהו באזור הזה. אני לא הכנסתי את זה לכאן, אבל שימו לב שזה גם נגזר משעת השינה שלכם. הדבר הנוסף שנגזר משעת השינה שלכם זה מתי אתם צריכים בעצם להפסיק לאכול. כדי שתהיה שינה איכותית, אנחנו רוצים להפסיק לאכול 4 שעות, כן, 4 שעות לפני שאנחנו נכנסים לאכול. כי בעצם אם אנחנו אוכלים רגע לפני השינה, הגוף שלנו לא מוציא הרבה אנרגיה, לא מעכל את מה שאכלנו בצורה טובה, מה שיכול לגרום להשמנה וכמובן לשינה לא מספיק איכותית. ולכן אנחנו נרצה להפסיק לאכול באזור הזמן הזה. אגב, לגבי אלכוהול, בכלל לא כדאי. אני יודע שזה קצת מורכב, כי הרבה פעמים יוצאים, שותים והולכים לישון, שזה הכי גרוע. אבל אין מה לעשות, החיים הם החיים, ולא כולם יכולים להיות 100% מהזמן בסטייט האופטימלי שלהם, ולכן צריך לדעת לשחק עם זה, אבל זאת ההמלצה. להפסיק לאכול, אני צריך להפסיק לאכול בערך ב-6, אם אני רוצה לקום ב-6 בבוקר, ואני נכנס למיטה ב-10, אז אני צריך להפסיק לאכול ב-6 בערב, ומי שעושה 16-8 או צום כזה או אחר, כבר לפי הנגזרת של מתי להפסיק לאכול, אפשר ללכת אחורה גם מבחינת כמות זמן צום, ולהגיד שזה הזמן שאנחנו בעצם יכולים להתחיל לאכול בו. אז אנחנו רואים שאת ארוחת בוקר הראשונה למי שעושה 16-8, הוא יכול לאכול אותה כבר בשעה 10. אבל מה לגבי קצת מה קורה מיד אחרי שאנחנו קמים? אז לפני שאנחנו שותים את הקפה של הבוקר, אנחנו נרצה בעצם לשתות מים, אנחנו נרצה לספוג קצת אור שמש, לצאת החוצה. חשוב מאוד לקבל את השמש בצורה טובה. בעצם זה משפיע על השעון הביולוגי שלנו, להבין שבעצם אנחנו עכשיו עוברים מסטייט של ישנו לסטייט שאנחנו מתעוררים, צריכים בעצם להיכנס לביצוע, ומאוד מומלץ לבצע איזשהו טיול, עדיף בטבע, אם יש לכם טבע לידכם. מחקרים הראו שזה משפיע מדהים על כל מה שקשור לאריכות חיים, ובאופן כללי על התאוששות ואספקטים אחרים בגוף, שזה סופר חשוב וקריטי. אז בעצם אחרי שהתעוררנו ב-6 בבוקר, עשינו עד 7 את הדברים האלה, אפשר בעצם לקחת קפה. לא מומלץ לשתות קפה ישר איך שקמים, כי אז החומרים בקפה לא נקלטים בצורה טובה בגוף, ולכן צריך רגע לחכות שחלק מהורמוני השינה בעצם יצאו מהגוף, ויאפשרו לחומרים של הקפה להיכנס במקומם. ולכן אנחנו רוצים את הקפה הראשון לעשות שעה אחרי שבעצם התעוררנו, ואנחנו יכולים לשתות קפה בעצם עד השעה 3. למה? כי אנחנו הולכים לישון ב-10 בלילה, ואנחנו רוצים לפחות משהו בין 6 ל-8 שעות ללא קפאין. אז אנחנו ננסה
לשמור על זה כאן. כמה קפה אפשר לשתות במהלך היום? אז יש מחקרים לכאן ולכאן, יש כאלה שגורסים, דווקא מחקר אחרון שאומר שבעצם הרבה קפה תורם להרבה מאוד דברים, אבל כמו שאנחנו יודעים, הכל צריך איזה איזון נחמד וטוב, ולכן לא הייתי קופץ למסקנות ארוכות מדי. אני רוצה רגע לחזור טיפה אחורה ולהסתכל רגע על השעון בכללותו. שימו לב שמתוך כל ה-24 שעות שיש לנו לביצוע, בסופו של דבר אנחנו בקורס פה לפרודקטיביות, אנחנו מורידים ממנו 8 שעות, יש מהם 8 שעות של שינה. ואנחנו בעצם נשארים עם 16 שעות שהן שעות של עוררות. הרבה פעמים יש איזשהו חלונות זמן שבו אנחנו יותר אקטיביים, פחות אקטיביים. יש שני קבוצות גדולות של אנשים שפועלים יותר טוב בלילה וכאלה שפועלים יותר טוב בבוקר. זה מאוד מאוד תלוי. שימו לב עם עצמכם מתי אתם מרגישים שאתם בגרין זון שלכם ויש לכם הרבה אנרגיה לעשות, ומתי אתם קצת באזורי הסלאמפ, יותר כאילו עייפים ופחות בא לכם. כדי לדעת לתעל את המשימות החשובות לזמנים שאתם יותר אנרגטיים. אני בן אדם של בוקר, ברגע שאני, רוב הזמן האפקטיבי ביותר שלי הוא בשעות הבוקר, ואז אני נכנס לאיזשהו סלאמפ קצת באזור הצהריים, וחוזר שוב באזור 1-2 שוב לאנרגיה. יש אנשים שאוהבים גם לחלק את זה לזמנים עבור משימות שונות. זאת אומרת, יכול להיות שבאזור הצהריים אתם תרגישו יותר קריאטיביים, יותר יצירתיים, ולכן תרצו לשים שם משימות שדורשות יותר את הכישרון ליצירתיות, ויכול להיות שבבוקר אתם לומדים יותר טוב, יותר אנליטיים, יותר מרוכזים, ולכן את המשימות הכבדות והקשות שדורשות מכם הרבה חשיבה, אתם תעשו דווקא בשעות הבוקר. מאוד מאוד מומלץ להתנסות עם הדברים האלה, ולבנות לעצמכם בעצם לוז אופטימלי, שינחה אתכם מה אתם עושים מתי. בסדר? לדוגמה, אני יכול להגיד שמ-6 עד 6 אני מתעורר, 7, אני מתחיל את היום שלי ב-8, עד 11 אני עושה את המשימות הקשות ביותר, שדורשות ממני את הכוח האנליטי החשוב ביותר, ומהשעה 1 עד 4 אני בעצם עושה משימות כמו כתיבה, יצירה, הקלטה של סרטונים, וכן הלאה וכן הלאה, או בכל ספקטרום שאתם יכולים, גם אם אתם בעלי עסקים, אתם יכולים לעשות פה את הבעיות הקשות, ופה לקראת הצהריים אולי דווקא לעשות פגישות, 1 על 1, יותר אנשים, יכול מאוד מאוד לשפר את הביצוע ואת איכות הביצוע ואת איכות התוצאה בסוף של מה שאתם עושים, כי זה לא רק הזמנים, מה אתם עושים, כמה אתם עושים, אלא גם האיכות שלהם, והאיכות שלהם נמדדת ביכולת שלכם לשים אנרגיה ולשים את הכישרון הנכון שלכם בכל חלק מהזמן, ולכן מאוד מומלץ להתנסות בזה. אז ככה אתם מתכננים את השבוע האופטימלי שלכם. בהצלחה.